אנחנו נפתור את שאלה 2 משאלון 581, זה קיץ 2024, מועד ב', שאלה 2, סדרה הנדסית. הקישור שלה למטה, נתחיל. נתונה סדרה הנדסית, שבה יש שני N ועוד אחד איברים. N הוא מספר טבעי. כל איברי הסדרה חיוביים, כנראה זה משהו שיעזור לנו בהמשך. סכום איברי הסדרה ללא שני האיברים הראשונים, גדול פי 4 מסכום איברי הסדרה ללא שני איברים אחרונים. בואו נעשה רגע סדר. אנחנו צריכים לבנות משוואה ואז לקדם אותה. סכום איברי הסדרה ללא שני איברים ראשונים. בואו נקרא לזה SN, בלי האיברים הראשונים. מינוס A1, מינוס A2. זה גדול פי 4 מסכום איברי הסדרה ללא איברים אחרונים. מינוס... מי זה איברים אחרון, שני איברים אחרונים? זה, והאיבר שלפניו נוריד אחד, שני N ועוד אחד פחות אחד, כלומר A, שני N, תכף נעשה עם זה משהו אחר, מינוס, שני N פלוס אחד, אני רושם לי את הנתון הזה, זה גדול מזה פי 4, ולכן אם אני אכפיל את זה ב-4, פי 4, אז נקבל שוויון, נקבל משוואה, זה גדול מזה פי 4, ללא שני איברים אחרונים, יופי. יש פה עוד נתון שנבנה בעזרתו משוואה. נתון כי סכום האיברים שנמצאים אחרי האיבר האמצעי גדול פי 512 מסכום האיברים שנמצאים לפני האיבר האמצעי. טוב, זה כל דבר פה מצריך הרצאה. ואז אומרים מצא את N. מזה נבנה משוואה. מה הנתון שקראתי עכשיו שטרם התייחסנו? נבנה משוואה, וכנראה זה יוביל אותנו לדברים האלה. בואו נראה איך אני הולך לעשות את הדבר הזה. מה זה סכום? כל הסדרה, בואו נתחיל מזה, סליחה, בואו נתחיל מזה, זה. סכום כל הסדרה חוץ משני איברים אחרונים. אז בעצם אני עושה סכום של סדרה הנדסית, 4 זה 4, סכום של סדרה הנדסית, כן, איך הולך הסכום? S שווה A1 כפול Q בחזקת N מינוס 1, חלקי Q מינוס 1. זה הסכום של סדרה הנדסית. אז אני אעשה, ו-N, מה N אומר? כמה איברים אני סוכם? אז כמה איברים אני סוכם? הכל חוץ משני איברים אחרונים. כלומר, כמה איברים אני סוכם? שני N ועוד אחד, פחות שניים, פחות שני אחרונים. זה מתחיל מ-A1 עד כך וכך איברים ראשונים. כלומר, אני סוכם שני N מינוס אחד. בסדר? שני N ועוד אחד, מינוס שני איברים אחרונים. אז זה הולך, A1, כפול Q, בחזקת כמה איברים אני סוכם? שני N מינוס 1, פחות 1, חלקי Q מינוס 1. עכשיו, סכמתי את כל האיברים, חוץ מהשניים האחרונים. פה זה קצת שונה, פה זה סכום הסדרה פחות שני איברים ראשונים. זאת אומרת, שאתם רוצים שאני אסכום A1, A2, רגע, A3, וכו' וכו'. A, שני N ועוד אחד. כלומר, הכל חוץ מזה. אז במקום לעשות את כל הסדרה, כן, אתם רוצים שאני אסכום את זה, במקום לעשות הכל פחות שתיים, אני אומר, הם לא רוצים את השני איברים האלה, אני אומר שאני הולך לסכום, זו סדרה הנדסית חדשה. מי האיבר הראשון שלה? A3. כמה איברים בסדרה? כל הסדרה. פחות שני איברים ראשונים שהורדנו. עוד פעם שני N מינוס 1. מה ה-Q של הסדרה? כמו ה-Q של המקורי, נכון? הלו A4, A5, כל זה נשאר. בין A3 ל-A4 זה Q, בין A4 ל-A5 זה Q. ה-Q נשאר. אז בעצם אני מתייחס לסדרה הזו, הכל חוץ משני איברים ראשונים, כסדרה חדשה בפני עצמה, שכל ההבדל זה האיבר הראשון שלה זה A3. ועכשיו אני יכול להשתמש בנוסחה הזו. מה הסכום של הסדרה הזו? זה בעצם האיבר הראשון, A1, הוא אומר בעצם האיבר הראשון. A3 כפול Q בחזקת כמה איברים אני סוכם? שני N מינוס 1. חלקי Q זה אותו Q. 4 כפול זה שווה לדבר הזה. ועכשיו אפשר לעשות צמצומים, זה פה צריך לדעת אלגברה ולא להתבלבל, לא כפל בהצלבה ולא סלט. אם אני כופל את המשוואה בזה, אז זה וזה מצמצם.
לא רק זה, גם זה. שני N מינוס אחד, מינוס אחד, כן? זה. זה, יש ביניהם כפל, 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 אז זה וזה מצמצמים. בואו נראה מה קיבלנו, קיבלנו 4A1 שווה A3. A3 זה A1, 4A1 רגע, זה A1 כפול Q בריבוע, נכון? איבר שלישי, לפי הסדרה המקורית. נצמצם, A1 שונה מ-0, כולם חיובים, אפשר לחלק ב-A1, אז Q בריבוע שווה 4, Q שווה פלוס מינוס 2. היות ואמרו שכל איברי הסדרה A הם חיוביים, כן, הם חיוביים, אז לא יכול להיות ש-Q יהיה שלילי. כי אם אני כופל איבר אחד במספר שלילי, הוא מחליף סימן. ואז אני כופל את הבא בתור, ב-Q שלילי הוא מחליף סימן. אז יהיו שם גם שלילים, גם חיוביים. יחליפו סימן כל הזמן. אז אין פה, יש פה רק איברים חיוביים, ולכן Q שווה 2. אז ה-Q של A, נקרא זה כך, QA שווה 2. ועכשיו היה עוד נתון, נכון? שבעזרתו אנחנו צריכים לבנות עוד משוואה. טוב שהביאו לנו את זה בסדר הזה. האמת שאני התחלתי מהראשון, ויצא שמצאנו ישר. לפעמים קצת זה מעצבן ששמים את הנתון השני דווקא ראשון. נתון כסכום האיברים שנמצאים אחרי האיבר האמצעי. בואו נסדר רגע את הסדרה, זה A1, A2. הנה נעשה פה. מי זה האיבר האמצעי בסדרה? מי זה האיבר האמצעי בסדרה? אז אמרנו את זה בקורס, אבל נעשה תמיד את ההסבר לזה. למשל, אם יש לי חמישה איברים בסדרה, האיבר האמצעי זה שלוש, יש שניים משמאלו, שניים ממינו. איך מוצאים את זה? עושים. כמה איברים בסדרה? אמרנו חמש. חמש לחלק לשתיים, זה שתיים וחצי, ואז משלימים לבא בתור. זה קורה, מה שעשיתי עכשיו, זה קורה כשיש לנו סכום, מספר איברים אי-זוגי. פה יש לנו בסדרה הזו מספר איברים אי-זוגי. למה? שני N זה מבטיח שזה זוגי, N זה טבעי, ועוד אחד. אז זה מבטיח שמספר האיברים בסדרה הוא אי-זוגי. במספר האיברים, כשהוא אי-זוגי, מוצאים את זה כמו שהסברתי. סכום כל הסדרה, מספר האיברים בסדרה לחלק לשתיים, בוא לחלק, שני N לחלק לשתיים זה N, אחד חלק לשתיים זה חצי. תמיד יהיה חצי, כי זה אי-זוגי. ומה אמרנו? כמו עם השתיים וחצי, משלימים למעלה. אז זה N ועוד אחד. אז A, N ועוד אחד, זה האיבר האמצעי. עכשיו אם תקראו טוב, מדברים על סכום האיברים שאחרי האיבר האמצעי, לא כולל האיבר האמצעי, אז זה מתחיל מפה. A, N ועוד 2, נכון? האמצעי זה A, N ועוד 1, אז הבא, A, N ועוד 2, ואז יוצא שכל אלה האיברים שאחרי האיבר האמצעי. בואו נלך לפה, אמרו כל האיברים שלפני. מי זה האיבר שנמצא פה? A, N ועוד 1, N, N ועוד 1, פחות 1, A, N. לפניו, וזה אחריו. אלה כל האיברים שאחרי האיבר האמצעי, ואלה, אלה, כל האיברים שלפני האיבר האמצעי. אמרו, נתון כסכום האיברים האמצעים אחרי, נעשה S אחרי, ככה, בשביל לעשות לנו סדר, S אחרי, גדול, פי 512, מסכום האיברים שנמצאים לפני, S לפני. מי גדול ממי? זה גדול מזה. אז את זה נכפול, את הקטן, נכון? כפול 512. טוב, אז בואו נעשה מזה משוואה. בואו נראה. זו סדרה הנדסית. זה הלפני. בואו נרשום 512, נכין אותו, כפול. זו סדרה הנדסית. האיבר הראשון שלה זה A1. מספר האיברים זה N, אתם רואים? זה לא כולל את זה. מספר האיברים זה N. מה, ה-Q זה ה-Q של הסדרה הרגילה. A1, A2, A3, A4. אז אני אומר, הסכום של הסדרה הזו זה A1 כפול Q בחזקת N מינוס 1 חלקי Q מינוס 1 שווה S אחרי. מי זה האיבר הראשון? S אחרי, אתם רואים? זו סדרה חשבונית, הנדסית בפני עצמה. האיבר הראשון שלה זה AN ועוד 2. ה-Q שלה זה עדיין Q, כי פה זה האיברים הרגילים של הסדרה הזו. AN ועוד 2, AN ועוד 3, AN ועוד 4 וכו' וכו'. זה אותו Q. כמה איברים בסדרה?
אין. תזכרו, זה איבר אמצעי, כמה איברים לפניו יש? אין איברים. פה רואים את זה ממש בולט, מ-A1 עד AN. זה אין איברים. אז גם משמאלו, זה הקטע שהוא אמצעי. אין איברים, מספר שווה של איברים מימין, מספר שווה של איברים משמאל. אז נוכל לבטא את הסכום שלו. A1 זה אומר האיבר הראשון אצלך, AN ועוד 2, כפול Q, זה אותו Q, כמה איברים סוכמים? N מינוס 1, חלקי Q מינוס 1 זה אותו 1. וגם פה, בום, טרח, בום, טרח. 512 A1 שווה AN ועוד 2. כתבתי את זה יותר נקי. AN ועוד 2, אנחנו יכולים לבטא אותו כאיבר כללי בסדרה, נכון? AN שווה A1 כפול Q בחזקת N מינוס 1 בחזקה. אז זה 512 A1 כפול A1 כפול AN ועוד 2, זה מה זה? זה A1, מה שכתוב פה עושים לו פחות 1. A1 כפול Q בחזקת N פלוס 1, N ועוד 2. המיקום של האיבר, זה המיקום של האיבר, פחות 1, N ועוד 2, פחות 1. A1 שוב, אפשר לחלק את המשוואה ב-A1, הוא שונה מ-0. קיבלנו ש-512 שווה Q בחזקת Q, אנחנו כבר יודעים מהו, 2 בחזקת N ועוד 1. קחו מחשבון, חברים, לא צריך פה לא לנים ולא עניינים. זה מדובר במספר טבעי פה. אז אפשר לעשות ניסוי ותהיה, תעשו. רגע, 2 בחזקת 8, 256, 2 בחזקת 9. הנה, זה יצא 512. זה יצא לכם תמיד, בסדר? כי מדובר במספרים טבעיים ולא בשמיים. אז 512 זה 2 בחזקת 9, שווה ל-2 בחזקת N ועוד 1. אם הבסיסים שווים, זה אומר שהחזקות שוות. כלומר, 9 שווה N ועוד 1. נעביר את האחד לצד שני, N שווה 8. דרך נחמדה, עבדנו הרבה, ומצאנו בסוף את N, N שווה 8. אז ממשיכים. המשיכו את הסדרה הנתונה, כך שנוצרה סדרה הנדסית אינסופית. עכשיו, לא להתבלבל תלמידים, זה סדרה הנדסית אינסופית, זה סדרה הנדסית אינסופית. אין לה סוף איברים. האם זה אומר שזו סדרה מתכנסת? לא. בסדר? יכול להיות 2, 4, 6, 8, 10, וכו' וכו'. לא 2, 4, 6, לא... 2, 4, 8, 16 וכו', עד אינסוף. זה לא אומר שהיא סדרה מתכנסת. אז המשיכו את הסדרה הנתונה, כך שנוצרה סדרה הנדסית אינסופית. נתון B היא הסדרה, היא סדרה אינסופית המקיימת BK שווה 1 חלקי AK ועוד AK ועוד 1, וכל זה בריבוע, המכנה בריבוע. הוכח כי הסדרה B היא סדרה הנדסית ואמצא את מנתה. אנחנו נוכיח שהיא סדרה הנדסית על ידי זה שאנחנו עושים תמיד הפרש, לא הפרש, מנה, חילוק בין שני איברים סמוכים. אנחנו נבטא את BK ועוד 1. לפי הנוסחה הזו, BK, בכל מקום שרשום K, אנחנו נחליף את זה ל-K ועוד 1. פה רשום K ועוד 1, אז פה יהיה K ועוד 1. 1 חלקי K, A, K ועוד 1, פלוס, פה רשום K, אז יהיה K ועוד 1 ועוד 1, פלוס A, K ועוד 2, כל זה בריבוע. זה BK ועוד 1, BK. BK זה זה, אז אם נעשה זה חלקי זה, בואו נעשה פה את השווה. BK ועוד 1 חלקי BK, ככה מוכיחים שסדרה הנדסית מנה בין שני איברים סמוכים. זה אמור לצאת מספר, והמספר הזה זה המנה. בואו נרשום חלקי BK. כמה זה BK? זה זה. AK פלוס AK ועוד 1 בריבוע. לפי כלל האוזן זה קו השבר הגדול, זה עולה לפה וזה עולה לפה. אז המנה, נרשום את זה מנה כבר, זה AK ועוד AK ועוד 1 בריבוע, חלקי AK ועוד 1 ועוד AK ועוד 2 בריבוע. עכשיו תשימו לב, אפשר לבטא עכשיו כל איבר לפי הנוסחה הזו, אבל זה מיותר. נוכל לבטא באמצעות AK, או לפעמים זה AN מופיע לנו בשאלות מסוימות. תשימו לב, למה? זה AK. מה זה AK ועוד 1? זה האיבר הבא אחריו.
אז כופלים אותו ב-Q. AK כפול Q זה נותן את AK ועוד אחד, האיבר הבא. מי זה Q? Q זה 2, אנחנו מדברים על הסדרה A. אז ועוד, AK ועוד אחד זה AK כפול 2 זה שני AK. חלקי. הנה עוד פעם, בריבוע לא לשכוח. AK ועוד אחד הרגע הסברנו שזה שני AK. 2 כפול AK. AK ועוד 2, מה זה AK ועוד 2? זה AK כפול Q, נכון? AK כפול Q, הגעתי ל-AK ועוד 1, וכפול עוד פעם Q, הגעתי ל-AK ועוד 2. AK כפול Q, AK ועוד 1, ועוד פעם כפול Q, AK ועוד 2. Q זה 2, 2 כפול 2, 4, זה 4K. ראיתם? זה פשוט ככה זה נהיה. זה 4AK. שימו למה כתוב פה, אנחנו ממשיכים. זה 3AK בריבוע. וזה 2 ועוד 4. 6AK בריבוע. אפשר להכניס את שניהם לאותה חזקה, נכון? אם יש בריבוע בריבוע, אז אפשר לעשות 3AK חלקי 6AK, כל זה בריבוע. זה וזה מצטמצם, נשארנו 3 חלקי 6, 3 חלקי 6 זה חצי בריבוע, חצי בריבוע זה רבע. אז ה-Q של B נקרא לו שווה רבע. קודם כל הוכחנו שהחלוקה בין שני איברים סמוכים בסדרה B נותנת מספר, ולכן זו הוכחה שזו סדרה חשבונית, וגם מצאנו את המספר הזה, המספר הזה הוא האמנה של סדרה B, כלומר רבע. ואנחנו זה. בסדרה B כופלים כל איבר שנמצא במקום זוגי ב-2, כופלים ב-2. נתון כי לאחר ההכפלה, סכום האיברים שנמצאים במקומות האי-זוגיים גדול ב-30, לא פי-30, מסכום האיברים שנמצאים במקומות הזוגיים. מיצו את A1. בואו נראה מה עשו פה. יש לנו B1. עכשיו אנחנו יודעים, דרך אגב, Q, זוכרים? B, היא סדרה הייתה אינסופית. מתי התקבל את התואר אינסופית מתכנסת? אם ה-Q שלה נע בין 1 למינוס 1. לא כולל 0. ובאמת, ה-Q שלה קטן מ-1. בין 0 ל-1, רבע. ולכן היא סדרה הנדסית אינסופית מתכנסת, ולכן אצלה אפשר כבר להשתמש בנוסחת סכום A1 חלקי Q מינוס 1, 1 מינוס Q. כי היא סדרה אינסופית מתכנסת בגלל ה-Q הזה. טוב, בוא נראה מה עשו B1, B2, B3, B4 וכו'. אמרו אינסופית, אז זה לא נגמר. אולי נוסיף פה גם B5, B6. את כל האיברים במקומות הזוגיים כפלו ב-2, כלומר זה, ואת זה, ואת זה, בסדר. נתון כי לאחר ההכפלה, סכום האיברים במקומות האי-זוגיים, S אי-זוגי, גדול ב-30 מסכום האיברים שנמצאים במקומות הזוגיים, S זוגיים. מי זה גדול? מי זה? כלומר, אני אוסיף לך 1 חלקי 30 וקיבלתי שוויון. עוד פעם. סכום האיברים במקומות האי-זוגיים גדול ב-1 חלקי 30 מסכום האיברים במקומות הזוגיים החדשים. אז הוספתי לו 1 חלקי 30 ואז יש משוואה, הוספתי לקטן. אז אנחנו כבר צריכים לדעת שהאיברים, בוא נטפל באיברים במקומות האי-זוגיים. האיברים במקומות האי-זוגיים הם עצמם סדרה הנדסית. שהאיבר הראשון שלה זה B1. ה-Q שלה זה Q של הסדרה. בריבוע, זה Q בריבוע, QB בריבוע, כי אנחנו קופצים שני איברים, 1, 2, 3, בסדר? אז זה Q כפול Q. וגם היא, גם האיברים במקומות האיזוגים, גם הם סדרה אינסופית, משום שהסדרת ה-M היא עצמה אינסופית, אז גם במקומות האיזוגים וגם במקומות הזוגים יש מספר אינסופי של איברים. אז אנחנו נסכום את הסדרה הזו, איך זה הולך? הנה, זה הולך B1 חלקי 1 מינוס Q. 1 מינוס QB בריבוע זה רבע בריבוע זה 1 חלקי 16. בסדר? 1 חלקי 16. שווה. בואו נטפל בזוגיים. הסכום של האיברים במקומות הזוגיים זה בעצם, זה אלה. אתם רואים? 2B2 ועוד 2B4
ועוד שני בי 6 וכולי וכולי. אז בעצם אני יכול להוציא 2 גורם שותף, תסתכלו, ואז אני מקבל בי 2 ועוד בי 4 ועוד בי 6 וכולי. אז יש פה 2, ומה זה בסוגריים? זה סכום האיברים במקומות הזוגיים, בי 2, בי 4, בי 6, זה סכום האיברים במקומות הזוגיים, ובזה אני יודע לטפל. ויש פה 2 לפני. סכום האיברים במקומות הזוגיים, זה. גם הם סדרה הנדסית. האיבר הראשון זה, תשימו לב, זה שני בי 2. כפלו אותם בי 2. אז האיבר הראשון בסדרה במקומות הזוגיים זה שני בי 2, צריך להיזהר. מספר האיברים, גם אינסופי, כמו שאמרנו קודם, ה-Q, שימו לב, אני מדבר על זו, נתרכז רגע שלא נאבד כיוון. זה 2 כפול בי 2, בי 4, בי 6 וכו'. אני רושם פה את ה-2, ופה זה הסכום של האיברים במקומות הזוגיים, אבל בסדרה בי. כי תסתכלו מה קורה פה, מה כתוב פה. תסתכלו מה קורה פה, בי 2 ועוד בי 4 ועוד בי 6 ועוד בי 8 וכו' וכו'. אז זו סדרה הנדסית, בי 2 ועוד בי 4, שהאיבר הראשון זה בי 2. ה-Q, קופצים שני מקומות. אז זה Q בריבוע, כלומר רבע בריבוע. ומספר האיברים אינסופי, אנחנו משתמשים בסכום הזה. אז זה 2, זה 2, זה ה-2 הזה, כפול הסכום של האיברים במקומות הזוגיים, בי 2, בי 4, בי 6, כפול, זה הולך בי 2, לפי הנוסחה הזו, חלקי 1 מינוס 1 חלקי 16. ועוד 1 חלקי 30. עכשיו יש לנו משוואה וצריך לפתור אותה. נפתור אותה ונקווה שנקבל את מה שצריך לקבל. בואו נסתכל רגע, את השתיים אולי אני אערים אותו למעלה. שני בי שתיים. זה, יש להם את אותו מכנה, 1 מינוס 1 חלקי 16, זה 15 חלקי 16. 15 חלקי 16, וגם זה 15 חלקי 16. אני אעביר את זה לצד השני, תסתכלו, בי 1 חלקי 15 חלקי 16. פחות שני בי 2, 15 חלקי 16, שווה 1 חלקי 30. אם מישהו יש לו פטנט אחר, דרך אחרת, זה לא, בסדר, זה לא הדרך היחידה. עכשיו תסתכלו, ברגע שיש את אותו מכנה, אני יכול לחבר את המונים. יש להם אותו מכנה, אז מחברים או מחסרים את המונים, זה בי 1 מינוס שני בי 2, שווה 1 חלקי 30. אני יכול לכפול את המשוואה כפול 15 חלקי 16, ואז אין לי פה מכנה, יש לי פה רק בי 1 מינוס 2 בי 2, שווה 1 חלקי 30 כפול 15 חלקי 16. תעשו מחשבון, או אם אתם רוצים אפשר לצמצם, זה יוצא 1 חלקי, נכון? 1 חלקי 32, כי זה יוצא 2. 1 חלקי 32, מחשבון או 1, איך שאתם רוצים. בואו נטפל בזה, בי 1. מינוס 2, מה זה בי 2? בסדרה המקורית זה בי 1, בי 2, בי 3 וכו'. איך מגיעים לבי 2? בי 2 זה בי 1 כפול Q של הסדרה B, כפול רבע. שווה 1 חלקי 32. מה שכתוב פה זה בעצם 2 כפול רבע, זה חצי. B מינוס חצי B זה חצי B, 1. שווה 1 חלקי 32, אני אכפול ב-2, קיבלתי שבי 1 שווה 1 חלקי 16. טוב, איך זה עוזר לנו? כן. ומה אמרו? רוצים את A1. את A1, בואו נראה, לא זוכר. אני חושב שדרך הסדרה, כן, מה שנתנו לנו פה. אמרו לנו BK זה 1 חלקי, זה משהו שמחבר AK ועוד 1 חלקי AK ועוד 1 בריבוע. אז B1 שזה זה, איפה הוא? 1 חלקי 16 שווה ל-1 חלקי A1 ועוד K ועוד 1, K שלנו זה 1, A2 בריבוע. כל זה בריבוע. A2 זה A1 כפול Q. שימו לב, משחקים פה הרבה עם Q, זה ה-Q של A. זוכרים מה זה ה-Q של A? זה 2. אז A2 זה A1
כפול Q. שני A1. אז זה שני A1. וביחד זה 3 A1. ואם נעשה ריבוע זה 9 A1 בריבוע. 3 העליתי אותו בריבוע, ו-A1 העליתי בריבוע, כפל בהצלבה, 9A1 בריבוע שווה 16, נחלק ב-9, A1 בריבוע שווה 16 חלקי 9, ואם נוציא שורש, אז A1, שורש מ-16 זה 4, שורש מ-9 זה 3, זה גם פלוס 4 שלישים וגם מינוס 4 שלישים, אבל זוכרים איך התחלנו את השאלה, כי כבר סיימנו אותה, שאמרו שאיברי הסדרה A איברים חיוביים, לכן נבחר 4 חלקי 3. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.